הנה, אבל כבר תפסו לו. כן, אבל... בואי, בואי. לאן לקחת את מאיר היום? לאן, לאן? מה זה הדבר הזה? לא לקחתי מאיר, לקחתי גם את חווה. את חווה גם לקחת? את חווה לקחת, עשית מצווה. הנה, אתה יכול לבקש את המטריה מהגברת. איזה גברת? הנה, שם המטריה. יא, זה צילה בטח. טוב, עכשיו אדמות אדמוניות. לא, כמה מילים על הפישוק, רק כדי לגלות לכם קצת עניין. כל המייסדים פה הם מהמושבים הוותיקים כמו כפר יחזקאל, נהלל, כפר יהושע, כפר ביטקין, כפר יחזקאל, חירות, באר טוביה, ובטח שכחתי כמה, ומזל שאף אחד מהערבים. קצת קוריאה. נדבר יותר על האפרסקים, בואו שנגיע לשם, בסדר? תבואו לפה עוד שבוע, אז זה יפרח. כל המטעים פורחים בדירוג, כי כל אחד זה... אם אפשר לרדת טיפה למטה, בין הברוש לבין איזה עץ שם, רואים את קניון הראל. רואים אותו פה בפריחה מלאה, בשבוע הבא תבואו לפה. או סוף אפריל, תלוי כמה חמסינים, כמה האביב שלנו עלים. אז זה... את זה באדמה וזה יגדל. ועד פסח יצא, ועד קוצה תשתית. תודה. כל אלו שלא זכו בשתית. תשאירו אותו בחוץ, הוא יראה כמו סמרטוט, זה כמו זר פרחים שהבאת על אשתך, שכחת באוטו אחרי יומיים, אתה מביא לה... אליזה? בוא, דורון כאן. רגע, זה לא שני? לא, כי זה רק רגע זה שני. אין
כל האטישוקים למעלה. יום הולדת, יום הולדת.